אנחנו בדיוק בזווית אחת, באזימות אחת, בדיוק מול קודש הקודשים. כשארון נגנז במיושיהו מלך יהודה בסוף תקופת הבית השני, משום שניבאו כבר את החורבן, כי מלכתחילה כבר שלמה המלך שהוא בנה את בית המקדש, אבל אפשר לדבר דוד המלך כבר, בתכנון של דוד המלך, יד השם עלה הסכים, כן? וכששלמה המלך הוא בנה, השאיר מקום מיוחד, והמקום הזה הוא היה עשוי, אמור לקבל את ארון הברית. וארון הברית שם גנז אותו יהושע מלך יהודה.